לא, תשאיר קצת מקום למים קרים. אוקיי, אני לא רוצה למים קרים. אז רגע. זה לי. זה לאמא, גד. תגישי לאמא, שאני אגיש לה. אני אגיש לה. די. יהיה מקום למים קרים. אמא, את בלי מים קרים? גם כן שיהיה מקום למים קרים, די. מה עושה עם זה? ריקי? שים לי מים. אתה רוצה קצת מים? קצת. אמא, אבא, אתה יכול לשפוך קצת? לא, זה שלי. אני מוכן לפנות לך את המקום שלי ואני אשאר. אוי, נכון. שים מים? שמתי בשניה לגמרי. אוי. אבל למה זה זז כל כך? כי אם את זה כל כך קצת, זה זז שם כל כך הרבה, כי אם את זה עשה מרחוק, מה שאתה מצלם דבר כזה, אני מרגישה. דובי, אולי כי תבוא...